כל התווים הירוקים, שמחים, עצובים, מעוררים, שהמטרה, הם כולם יודעים בקבינט, עד האחרון שבהם שזה לא יעזור, המטרה היא להכביד את החיים על אלה שלא יתחסנו כדי לעורר מוטיבציה. שזה למעשה סוג של כפייה. התו הירוק לא יביא בפני עצמו לבלימה של התחלואה. זה על מנת לעודד חיסונים, הכילו אותו. רגע, אנחנו חושפים אנשים להתחסן, מצוין, איך התו הירוק, זאת אומרת, עשה את העבודה של התו הירוק. ראש הממשלה בנט, אני מודיע לכולכם, השיקול שלנו הוא לא רק אפידמיולוגי, אלא גם לתמרץ אנשים להתחסן חד משמעית. לא מעריכים שהתו הירוק יביא לאיזשהו שינוי במגמת התחלואה. הוא לא יכולים להוריד את התו הירוק. גם אפידמיולוגית זה נכון. שואלים אותנו, אוקיי, אתם יכולים להראות את התועלת שיש בשימוש בתו הירוק, אז אני מוכרח לומר שאת זה, בנתונים, אני לא יכול להוכיח את זה בנתונים. התו הירוק לפני 3 שבועות, המטרה שלו הייתה לעודד אנשים להתחסן. צריך להגיד את האמת, התו הירוק לא מונע הדבקה. לא מונע הדבקה. התו הירוק לא מונע הדבקה. מוגש מטעם מועצת החירום הציבורית למשבר הקורונה.